אנחנו כאמור מיד נהיה עם מנכ"ל האוצר, אבל לפני כן בני כהן מצטרף אלינו. אהלן בני, בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב. 4 דירות, תשמע, אני ממש לא מתנצל על זה, רזי. אני עבדתי קשה, אני עצמאי, אין לי קרן פנסיה, שמתי שם את הכסף, אני לא מוצא דקה שאני צריך להתבייש בזה. טוב, אתה לא מאלה שיקבלו את הפטור, כי אני משער שהדירות שלך עולות על השווי של 1.2 מיליון שקל, נכון? שזה תקרת הפטור. זה הדבר הכי משונה בחוק הזה. תבין, אמר האוצר, אני לא רוצה את הכסף, אני רוצה שאנשים יקרו דירות בשביל שיהיה הרבה יותר דירות בשוק. כלומר, יש אנשים שאין להם דירה, אז בואו ניתן להם. הבעיה שמכיוון שהגבול ששמו הוא בעצם 1.5 מיליון, 2 מיליון שקל, זאת אומרת לא פחות מזה, התוצאה היא אני בעצם, יש לי דירה ששווה 2 מיליון שקל, אני אצטרך למכור אותה בשביל מישהו אחר שיש לו 2 מיליון שקל לקנות את הדירה הזאת. זאת אומרת, לוקחים מהמעמד הביניים למישהו אחר במעמד הביניים בחסות חוק ובכוח. זה לא שהדירות שלי יוסיפו לאנשים שיש להם 600, 700, 800 או מיליון שקל לקנות דירה, כי האנשים האלה מחוץ לחוק. אבל זה יעברר את השוק, בני. אנחנו מדברים על 20,000 דירות אולי, כן. אם אתה מדבר, כמו שאמר כתבך, 16,000 משקיעים, הוא דיבר על המצב לפי החוק הקודם. לפי החוק הקיים, לפי דעתי זה 5,000 עד 10,000 איש שאולי ימכרו את הדירות שלהם. זה לא ישנה כלום במחירי הדירות, ממש אפס. תגיד, מהארבע, מן הסתם באחת אתה מתגורר, מה לגבי 3 האחרות? בוודאי שאני מזכיר אותם, זה הפנסיה שלי. אוקיי, אחרי החוק הזה? יש דיבור עם הסוחרים, חברים יקרים, אני לא מוכן שהנטל יהיה על הכתפיים שלי? תשמע, אם מדינת ישראל נניח מעלה מע"מ, אני בעצם רק גורם גבייה לכסף הזה, זה לא כסף שהוא שלי, נכון? המדינה הטילה עליי כסף, אני צריך לגבות בשביל המדינה את הכסף. כן, אבל שכר הדירה בניגוד למע"מ הולך לכיס הפרטי שלך, בני. מה רע בזה? סליחה. לא, אין לי בעיה עם זה, אני אומר. שלכיס הפרטי שלו זה לא בסדר? לא, אני לא. יש איזשהו בני, אני לא שופט אותך, אני רק אומר שהאנלוגיה שאתה עושה עם מע"מ היא לא נכונה. מע"מ, אתה באמת צינור שגובה ומעביר לממשלה. ולכן שאלתי אותך, האם אתה מתכוון, בעקבות זה שאתה תמוסה ככל הנראה, להעלות את שכר הדירה? אני חוזר לעניין של המע"מ. אם עולה נסיעה באוטובוס 6 שקלים ועכשיו שמו עוד שקל נוסף כסף, זה לא הולך לדן או לאגד, זה הולך לממשלה. אם הדירה הייתה שווה 5,000 שקל ועכשיו אני צריך לשלם עוד 1,000, זה לא שזה, גם בדן ואגד זה הולך לכסף הפרטי שלהם. כלומר, יש פה איזשהו undercurrent שאומר, בואי אתה מרוויח הרבה כסף, אז יאללה, אתה לא בסדר. זה לא העניין. אני אדם פרטי שהצליח בחייו, אני לא מסכן, לקחתי את הכסף שהיה לי כעצמאי, השקעתי אותו בדירות בכדי שאני אוכל שיהיה לי פנסיה נורמלית, כי אולי לי שום דרך אחרת, ועכשיו אני הפכתי להיות אויב העם. זה הטריק הכי יפה שהצליח כחלון לעשות. במקום שהאנשים יכעסו על המדינה שלא סיפקה מספיק דירות מאז 2008-2009, כאשר ראש הממשלה הקיים היה ראש הממשלה דאז והוא אחראי למכשלה הזאת, אז עכשיו הסוחרים שונאים אותי, אני הופך להיות אויב העם. תשמע, זה טריק נפלא, נהדר, ואני צריך עכשיו להסביר ולהתנצל בשידור. תשמע, זה הכסף הפרטי שלך, יש לך 3 דירות, תכף יעשו לי מכפלה, זה פנסיה יפה. חבר'ה, אז ככה לא מתנהלת מדינה. מהדברים שלך אני צריך להבין, בני, כן, מהדברים שלך אני צריך להבין שאתה תשית את התוספת, או את ההיטל הזה אתה תשית על הסוחרים. אני לא יודע מה אני אעשה, זה תלוי כמובן בשוק. כמובן שצודקים האנשים שאומרים, השוק לא יכול לשאת את התוספת, לא יכול לשאת את התוספת, אז אני אפגע ואני לא אצליח להשית אותה. אבל אנחנו נמצאים במקום שבו המדינה החליטה שהשוק... למה אריאל שרון בזמנו נתן את הפטור ואת 10% מס? כי הוא רצה שיהיה יותר דירות להשכרה, ועל ידי כך המדינה לא הייתה צריכה להביא כסף משלה בשביל לבנות דירות להשכרה. עכשיו זורקים את כל האנשים שמשקיעים מתוך השוק. כמובן שהנזק יהיה יותר גדול, כמובן שיבוא מישהו ויגיד, אוקיי, עכשיו אני אעשה את חוק הגנת הדייר, ואי אפשר יהיה לעלות שכר דירה, ובקיצור, הפכנו למדינה שבה אין לך יכולת כאזרח לבנות את העתיד הכלכלי שלך, אלא אם אתה תיתן את הכסף אצל טייקונים באיזשהו קרן פנסיה של מישהו, או תבקש טובות מהאנשים. אני לא אוהב לבקש טובות, מה לעשות? יש מצב שאתה תתחכם ותעביר אפילו העברה פיקטיבית של הבעלות למישהו מקרובי המשפחה שלך?
אני לא מעביר העברות פיקטיביות, אני משלם מיסים כחוק מאז שהדירות האלה במשך 25 שנה אצלי. אני פועל בדיוק כמו שצריך ולא משחק משחקים. אני לא חושב שהמשחק של מי שיותר מסכן או מי שיותר ישראבלוף הוא משחק נכון וראוי. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לכבד את העובדה שהיא פישלה בדירות, לבנות המון דירות, להקים סולל בונה או משהו כזה, ואחר כך לפתור את הבעיה. כאשר כחלון הגיע להוריד את, ואני אקצר פה כי יש מבזק, כאשר כחלון... אין כבר מבזק בגלץ המון שנים. דבר. אני אומר שאם כחלון בא להוריד את מחירי הסלולר, אז הוא לא יטיל מס, הוא פשוט הביא תחרות. אז תביאו תחרות, תבנו עשרות אלפי דירות להשכרה, ואני הייתי דובר עיריית תל אביב. נורא קל להקים בתל אביב דירות להשכרה. בני, המשפט האחרון שלך וכל המשפטים האחרים שומעת אותו אוזן מאוד חשובה. אתה יכול להישאר איתי על הקו כדי להמשיך להאזין. שי בעבד,